הגמרא בתענית חפתת כותבת, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה, נכון? הגמרא אבל כותבת שם, כשם שנכנס אב, ממעטין בשמחה, ככה מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. למה? כי החודש הזה, המזל של עם ישראל גובר. וככה אנחנו נקרא במגילת אסתר, שזה לא רק ביום פורים, אלא כל החודש כולו. איך במגילה כתוב? כי והחודש אשר נהפך להם מיגול לשמחה ומאבל ליום טוב. לא רשום הימים ספציפיים. רשום החודש. זאת אומרת, כל החודש כולו. ויש לזה כמובן גם השלכה שהיא מעשית והלכתית. אומרים חז"ל, וככה אפרופו הרפורמה המשפטית, וככה נפסק, שמי שיהודי שיש לו איזה דין עם גוי, יכוון את זה, אם הוא יכול לכוון את זה, לאן? לחודש אדר. למה? כי המזל של היהודי בחודש אדר גובר, והוא יכול ככה להתגבר על הכוח שלו מול הגוי. אמנם אבל רבותיי, במסכת שבת דף קנ"ו, אומרים רבותינו שאין מזל לישראל. אז רגע, מה הולך פה? זאת אומרת, מצד אחד כתוב שיש מזל לישראל, מצד שני כתוב שאין מזל לישראל. מה זה אין מזל לישראל? זאת אומרת שעם ישראל הם לא מושפעים, לא נתונים להשפעה של המזלות. כמו שכתוב על הקדוש ברוך הוא שהוציא את אברהם אבינו, כתוב ויוצא אותו החוצה. מאיפה הוציא אותו החוצה? בפשט הוא הוציא אותו מהאוהל, הוציא אותו החוצה ואומר לו הבט נא השמיימה. אבל בפנימיות יותר, אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני הסתכלתי במזל שלי, הסתכלתי בכוכבים במזלות, ולפי המזל הזה, אני אמור לקבל רק בן אחד. ויש לי כבר בן אחד. הבן הזה הוא ישמעאל. אז זאת אומרת שאני לא אזכה לבנים נוספים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תצא מהכוכבים והמזלות וכל החישובים האלה, צא מזה, למה? כי אתם גבוה מעל גבוה, אין מזל ישראל. זאת אומרת שהמזל, הוא לא קובע לגבי ישראל, והמזל שלנו גובר בחודש אדר. אז אם כן לך אורה, קיימת סתירה. פעם אחת אנחנו רואים שיש מזל, פעם השני אנחנו רואים שאין מזל, אז מה הולך? אנחנו עם המזל, מעל המזל, בתוך המזל. אז יש הרבה תירוצים בדבר. המהר"ש תרץ, שמה שאמרו רבותינו, שאין מזל ישראל, זה אומר שאם נגזר מהשמיים שלא תבוא שום פורענות על עם ישראל, אז באמת לא תבוא שום פורענות. וגם אם נגזרה דבר, אם נגזרה גזרה טובה על עם ישראל, אז בוודאי שהיא תבוא בלי קשר למזלות. אבל אם חס וחלילה יש על האדם איזושהי גזרה רעה, אותה גזרה עשויה לבוא יותר בזמנים שהמזל של האדם הוא לא טוב. ולכן הרבה גזרות קשות באו על עם ישראל מתי? באיזה חודש? בחודש אב. ועוד יותר בתשעה באב בתוך החודש. וגם להפך, אם נגזרה על האדם גזרה טובה, אותה גזרה היא עשויה יותר לבוא בזמנים שהמזל של אותו אדם הוא טוב. ובחודש אדר, המזל של עם ישראל הוא טוב. ככה מסביר המהר"ש. והריטב"א נותן תירוץ אחר. הריטב"א אומר, העניין הזה שהמזל של עם ישראל הוא גבוה, זה נכון לגבי כל החודשים. אפשר להגיד שאין מזל לישראל, אבל חודש אדר, יש מזל לישראל. למה? כי הוא אומר, ככה נגזר מהשמיים. ככה בורא עולם גזר. שהמזל של עם ישראל בחודש אדר יעלה מעלה. וזו הסיבה שאנחנו מרבים בשמחה בימים האלה. ומבאר החתם סופר שהשמחה הזאת נמשכת כל החודש כולו, שימו לב, אפילו אחרי שנגמר פורים. תגיד, מלא, התחלנו מהדר, בסדר, הגענו לפורים, נפסיק. אבל כותב החתם סופר, כל החודש כולו נמשך. למה? רק שחזל הם לא הגדירו לנו איך מרבים בשמחה. כתוב, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אבל איך אנחנו עושים את זה? למה? כי בחודש אב כתוב, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. עכשיו לגבי המיעוט בשמחה בחודש אב, יש לנו הלכות, אנחנו יודעים. אנחנו ממעטים במסע ומתן, לא נושאים נשים, לא אוכלים בשר. יש את השבוע שחל בו תשעה באב, שנוהגים בו דיני אבלות. יש את היום של תשעה באב. אז חזל נתנו לנו הלכות ונתנו לנו הגדרות. חודש אדר, אומרים לנו את ההפך, שם כתוב ממעטים ואמרו לנו איך. מגיעים לחודש אדר, כתוב שבחודש אדר מרבין בשמחה, אבל איך ריבונו של עולם? איך את ההדרכה המעשית לא נתנו לנו? יותר מזה, הרמב״ם, השולחן ערוך, הם בכלל לא הזכירו את העניין הזה שמרבים בשמחה, לא כתבו את זה. הם לא הזכירו את הדבר הזה. למה באב כן ובאדר לא? מה הסיבה? אומר הגאון ממונטש, יש לו ספר שנקרא נימוקי אור החיים. הוא מסביר ככה. הוא אומר, הרי באמת, השמחה היא צריכה ללוות אותנו כל השנה. נכון? אוי ואבוי אם יהודי הוא לא שמח. שמחה זה חלק מרכזי בעבודת השם.
הארי הקדוש אומר שאת כל ההשגות שהוא השיג, והוא הגיע לאן שהוא הגיע, זה בגלל שהוא למד בשמחה, והוא היה כל הזמן בשמחה. השמחה היא צריכה להיות חלק עיקרי ומרכזי בעבודת השם של כל יהודי. לכן, שימו לב לדיוק, לא כתוב מי שנכנס אדר מתחילים לשמוח. מה פתאום? מרבים בשמחה. אתה תמיד בשמחה, בחודש אדר תהיה עוד יותר בשמחה. בפרשת כי תבוא יש לנו צח כללות. יש לנו צח כללות בפרשת כי תבוא, וכל הכללות האלה, בסופו של דבר, בסייפה של הכללות, הן מסתכמות שהן קרו בגלל דבר אחד. איזה דבר אחד? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה. בשמחה, שימו לב. כל הכללות הנוראיות האלה, למה? כי אתה לא נמצא בשמחה. לכן בחודש אב, שצריכים למעט בשמחה, אז חזל היו חייבים לקבוע לנו כללים איך עושים את זה. כדי שחס ושלום, לא בן אדם יתחיל למעט בשמחה, עד כדי כך שהוא ישקע כבר בעצבות, ואם הוא ישקע בעצבות, חס ושלום, זה דבר גרוע, יום ונורא. אפשר קצת להיות עצב, אבל לשקוע ממש בפנים זה בעיה. לכן אמרו, דברים מוגדרים, איך למעט בשמחה. לא להיות עצוב, איך למעט בשמחה. ושאר הדברים, עולם כמנהגו נוהג, ממשיכים כרגיל. אבל מי שנכנס אדר, צריך להרבות בשמחה. עכשיו, לא נתנו הדרכה, למה? שימו לב לתירוץ. אין הגבלה לאדם איך לשמוח. אלא הוא יכול לעשות ושיעשה, כמובן, בגדר ההלכה. כל מה שהוא יכול לעשות שישמח אותו, שיעשה. הוא צריך לעשות את זה. כי הוא צריך להרבות בשמחה. וחזל לא רצו לקבוע כללים ולהגביל את האדם. למה? כי כל בן אדם בעצמו יודע איך הוא שמח. תגרום לעצמך להיות בשמחה באדר. כל אחד אינדיבידואלי. למשל, הגאון, רב שלמה זלמן אוירבך, הוא היה אומר שהעיקר בחודש אדר, שהאדם יסיר מליבו כל עצב וכל דאגה בחודש הזה, ויחזק את מידת הביטחון בקדוש ברוך הוא. כמאמר הכתוב, ברוך הגבר אשר בטח בהשם, ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, והיה השם יפתחו. כך אומר רב שלמה זלמן אוירבך. ועוד מפורסם, דבר מאוד מעניין, מפורסם בשם הסטייפלר, ורב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאוטוטו אנחנו מגיעים ליום השנה שלו, שהם היו נוהגים לשתות יין כל חודש אדר. כל יום היו שותים מעט יין, כוס של יין. שאלו אותו, תרב, למה אתה עושה זה? כי אמר, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. אז כל יום, יין ישמח לבב אנוש, כל יום היה שותה קצת יין. זה הנהגה טובה. זה הנהגה טובה למי שחושב שזה יכול להועיל לו. לא אחד שיתחיל להשתכר לנו עם היין, ויתחיל להתגולל ברחובות. רב חיים קניבסקי, סטייפלר, יודעים מה זה יין, יודעים מה זה שמחה. היו שותים מעט כל יום, לקיים את מאמר הכתוב, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. ומצוין, אבל אומר הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, העיקר והשמחה האמיתית תמיד, איפה זה נמצא? בהוספה של תורה, בהוספה של מצוות, בהוספה של, של מעשים טובים, כמו שדוד המלך אומר בספר תהילים, פיקודי השם ישרים מסמך אלב, מצוות השם ברא מאירת עיניים. זה היה המנהג של הרב עובדיה זצ"ל בחודש אדר, המנהג שלו היה מה לעשות? המנהג שלו היה פשוט להרבות בתורה, להרבות במצוות. היה אומר לאנשים, תרבו במעשה חסד. זה עיקר התורה, וזה כל התורה כולה. ככה היה אומר הרב עובדיה. אומר, בעל אוהב ישראל מאפתא, אומר רבי ישראל מרוז'ין. הוא אומר, זה שצריך להיות בשמחה בסדר. אבל אנחנו יודעים שבמרכז החודש יש לנו את פורים. יש לנו בי"ד ותדו ויש לנו את פורים. למה צריך להיות כל החודש בשמחה? מה שמענו, איפה שמענו שצריך להיות בפסח, מראש חודש ניסן, זה אמנם חודש שלא קוראים בו תחנון, אבל לא כתוב שצריך להיות בשמחה מראש חודש ניסן. למה דווקא בחודש אדר צריך להיות בשמחה מתחילת חודש? החג חל באמצע החודש. למה מתחילים מתחילת חודש? אז עונה הרבי מרוז'ין, תראו איזה תירוץ מתוק מדבש. תיקוני הזוהר כותב שיום פורים הוא יותר גדול מיום כיפור, נכון? כתוב פורים, מה זה כיפורים? כפורים. זאת אומרת, הוא תלה גדול, הוא תלה קטן בגדול. אנחנו משווים את יום כיפור לפורים. אז מי יותר גדול? פורים. כי אני משווה את כיפור לפורים. זאת אומרת שפורים יותר גדול מיום כיפור. עכשיו, לפני פורים, מה יש לנו? יש לנו 10 ימי תשובה. נכון, ציון? עכשיו, שימו לב, בפורים, או, אז תראה איפה. מתי באמת אפשר להתחיל לקרוא את המגילה? לא בי"ד, המשנה כותבת, אפשר להתחיל לקרוא את המגילה בזמן המינימלי מי"א כבר. מיום י"א אפשר להתחיל לקרוא את המגילה. 10 ימים לפני, זה בדיוק מראש חודש. אז מראש חודש זה כמו 10 ימי תשובה. לכן כותב הרבי מרוז'ין, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. ואם
פורים הוא יותר גדול מיום כיפור, אז בכיפור יש לנו את 10 ימי תשובה, ובפורים יש לנו את 10 ימים לפני שאפשר להתחיל לקרוא שזה כבר י"א, יוצא מפה שאתה כבר מתחיל לשמוח מתחילת החודש. ככה כותב הרבי מירוז'ין. איך? כן, כן, אבל באופן עקרוני, הזמן המינימלי שהמשנה נותנת, בהתאם למצבים מסוימים, הזמן המינימלי הוא מי"א, י"א באדר. עכשיו, שימו לב, וכותב, אז קודם כל, אם אמרנו שצריך להרבות בשמחה, אז בואו נספר לכם כמה בדיחות, כי אתם יותר מדי רציניים שתתחילו לשמוח. רבי יונתן אייפשיץ, בעל היערות דבש, הוא היה בן אדם חריף, היה מתווכח עם כמרים, והיה מפיל אותם על ימין ועל שמאל. כשהוא היה בן 10, הוא התווכח עם כומר בן 30. תמיד מתווכחים. אז פעם אחת אומר לו הכומר, תגיד לי, יונתן, אתה נראה לי ילד חכם. למה בבית הכנסת אצלכם כל הזמן צועקים, אמן, יש שמר הבא. כתוב, כל מי שצועק אמן, יש שמר הבא, בכל כוחו, כל כוח כוונתו, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. למה אתם צועקים? בוא תראה אצלנו בכנסייה, הכל שקט, הכל מתורגל, הכל מנומס. אמר לו, יונתן הקטן, אמר לו, אתה יודע למה אנחנו צריכים לצעוק? אתה יודע למה אנחנו צריכים לצעוק? כי האלוקים שלנו הוא בשמיים. אז כדי שהוא ישמע אותנו, אנחנו צריכים לצעוק חזק. אבל אמר לו, תשמע, האלוקים שלכם הוא תלוי על הקיר. אתם לא צריכים לצעוק. בלי לצעוק הוא שומע אתכם. כך ענה לו שהיה קטן. עוד פעם שואל אותו הכומר, למה אצלכם כשאתם קוברים בן אדם, קוברים אותו עם תכריכים? כמו, זה נראה כמו פיג'מה. כאילו אתם קוברים אותו עם פיג'מה. מה, ככה שולחים בן אדם למוות? אמר לו, בוא תראה אצלנו. שמים לו כובע, שמים לו עניבה, שמים לו עד פארקר, נותנים לו מזוודה, נותנים לו צ'ק אפילו, ככה לדרך, שיהיה לו בצ'ק אין, בצ'ק אוט, ככה מלבישים אותו יפה, שולחים אותו כמו בן אדם. אצלכם מלבישים אותו בפיג'מה מוזרה כזאת, למה ככה? ענה לו יונתן, שהיה קטן בן 10, אמר לו, תשמע בטח, אצלכם אם בן אדם הולך, הוא הולך ולא יחזור. איפה זה? גמרנו, הלך, לא יחזור. אז מה, לא תשלח אותו עם ציוד? אתה חייב לשלוח אותו עם ציוד, זה לא יפה. אבל אצלנו, בן אדם מת בלילה, ומשיח בא בבוקר, הוא צריך לקום. אז מה צריך ללילה? פיג'אמה. תכריכים, זה כמו פיג'אמה. זה מה שענה לו, ילד קטן, בן 10. עוד פעם ניסה הכומר. אמר, זה לא הולך עם הילד הזה, זה ילד חריף, ילד חכם. אז אומר לו הכומר, הוא שואל אותו, יש עוד משהו שלא מוצא חן בעיניי בהלוויות שלכם. הוא ניסה להתלבש על ההלוויות. הוא אומר, בהלוויות שלכם כל הזמן בוכים, בוכים, הולכים, בוכים, 3 ימים לבכי, ככה כותבת הגמרא. לעומת זאת, אצלנו הלוויות, איך עושים אותם? חצוצרות, תופים, גיטרות, ככה עושים אצלנו. מה אצלכם? תענוג, מה אצלכם בוכים ובוכים? מה זה? אז הוא חייך כבר, יונתן, והוא אמר לו בחיוך, הלוויות אצלנו לא מוצאות חן בעיניך? באמת לא מוצאות חן בעיניך? אני אגיד לך את האמת, גם בעיניי הם לא מוצאות חן. אני גם לא אוהב הלוויות. ויהי רצון שלא יהיה אצלנו אף פעם הלוויות. אבל הלוויות שלכם, עם התופים והחצוצרות, וואלה, תענוג לראות את זה. 40, 50, 70, 100 הלוויות, כיף, למה לא? אני מוכן לבוא להסתכל, זה כיף, זה תענוג. ככה ענה לו ילד בן 10. עכשיו אומר יונתן לכומר, אתה שאלת אותי כל כך הרבה שאלות, אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. ככה אומר לו, מה העבודה הכי קלה בעולם? הכומר חשב, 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 ואמר לו, לא יודע. מה העבודה הכי קלה בעולם? אמר לו, אני יודע, אני אתן לך את התשובה. אומר לו, נו מה? אומר לו, להיות כומר כמוך, זה העבודה הכי קלה שבעולם. אז אומר לו, הכומר, למה? למה אתה אומר ככה? אז עונה לו, יונתן, איזה כיף לך. אתה בא כל בוקר לעבודה. אתה רואה את הבית, אתה בא לבית שלך, תלוי על הקיר. אתה עושה מה שאתה רוצה, ואין מי אומר לך מה תעשה ומה תפעל. מה, יש יותר טוב מזה? איזה כיף. ככה אומר לו, יונתן אייפשיץ. אחים יקרים, אמרו חז"ל, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, ומי שנכנס אב ממעטין בשמחה. כתוב ממעטין, לא מפסיקים. אין מצב כזה שיהודי יהיה עצוב. אין דבר כזה. לכן באדר מרבין בשמחה, כדי להזכיר לכולם שכל השנה צריך להיות שמח. ובאדר צריך רק להרבות עוד בשמחה. עד מתי? עד חודשיו, שאז, אחרי שריבית בכמות, אתה יכול קצת למעט. אבל כל החודשים האלה צריך תמיד, תמיד, תמיד להיות בשמחה. ולמה? כי אנחנו הבנים של בורא עולם, בנים אתם להשם אלוקיכם, שהוא כל יכול, והוא יכול לתת לנו הכל, והוא נותן לנו הכל, והוא מראה לנו ניסים מעל הטבע, אז למה לא להיות בשמחה? איך אפשר לא להיות בשמחה כשיש לך אבא כזה, שיכול לתת לך את כל העולם? ושואל המאור עיניים, עיקר הנס, כמו שאמרנו, מתי היה? בי"ד ותדוו. אז למה מתחילים בשמחה כבר מתחילת החודש? אז הנה, עכשיו תקבלו עוד תירוץ של המאור עיניים. מי שנכנס אדר, עונה המאור עיניים, שם של חודש אדר הוא מרמז כבר על התוכן שלו. כמו שהשם של ניסן מרמז על התוכן שלו. מה זה ניסן? ניסן זה מלשון נס וניסים. יש כל, הרבה ניסים נעשו לאבותינו בחודש ניסן. ככה אדר. מה מרומז במילה אדר? אומרים רבותינו, אדר
זה נוטריקון של א' דר. מה זה א'? א' זה אלופו של עולם. מה זה דר? הוא גר איתנו פה בתחתונים בעולם הזה. הוא נמצא איתנו בעולם הזה. הוא יורד מלמעלה למטה ואומר, אני עכשיו רוצה להיות איתכם. אז אין שמחה יותר גדולה מזה. לכן מי שנכנס הדר, כשאלופו של עולם דר, והוא משרה את השכינה שלו איתנו פה, אז בוודאי השמחה היא גדולה. ולכן יש להרבות בה מיד כשנכנס חודש הדר. עוד אמרו חזל, מה זה הדר? הדר זה אותיות א', ד', ר'. א' זה מלשון אילוף ולימוד. ד' ור' זה מלשון דלים וראשים. כדלים וכרשים באנו לפניך. לכן, כל בן אדם צריך להחזיק את עצמו בתור דל וראש, ולהבין שאני כלום. בן אדם לא יכול לפתוח בעצמו. כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, אין דבר כזה, ורם לבביך. אתה יכול רק לפתוח במי? באבא שבשמיים. בורא עולם ברוב רחמה וחסדה, ויתן לך כל מה שצריך. רק בבחינת מתנת חינם, אבל רק תפתח בו. עכשיו אנחנו צריכים להבין, למה בורא עולם הוא יורד אלינו, הוא דר איתנו בחודש אדר. מה קורה בחודש אדר? הגמרא במסכת שבת כותבת שבמתן תורה, עם ישראל קיבל את התורה בכפייה, בכוח. איך כתוב שם? כפה עליהם הר כגיגית, בכוח. אבל בחודש אדר מה קרה? כתוב הדור וקיבלוה מאהבה. הם חזרו וקיבלו את התורה פעם נוספת, אבל הפעם אמרו לא בכפייה, אנחנו מקבלים אותה באהבה, מגודל הנס שנעשה להם, שבוטלה הגזרה של המן הרשע. אז הם, היה, זאת אומרת שקבלת התורה התרחשה פעם נוספת בחודש אדר, והפעם לא בכפייה, אלא באהבה. לכן נמצא שעל ידי שעם ישראל קיבלו את התורה בחודש אדר באהבה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא הוריד את השכינה שלו באהבה לעולם הזה בבחינת, וירד השם על הר סיני. וזה מה שכתוב במגילה ליהודים, הייתה אורה ושמחה. כל העולם מתמלא אורה מאור השכינה שיורד בחודש אדר, והוא יורד באהבה. ואפשר להוסיף את מה שאמר הרב בידרמן. הוא אומר, הוא שואל, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, אז הוא שואל, הרי מתחילת החודש לעם ישראל עדיין לא הייתה ישועה. אז למה עושים את השמחה מתחילת החודש? והוא עונה, שדווקא בשעת הצרה, כשאנחנו עדיין בצרה, צריך להרבות בשמחה. למה? כי השמחה עצמה זה כלי המלחמה החזק ביותר של עם ישראל. אין דבר יותר חזק מהשמחה. אתה רוצה לנצח את האויבים שלך, תהיה בשמחה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? דוד המלך אומר בספר תהילים, וירא השם וירא בצר להם בשומעו את רינתם של מי? של עם ישראל. שואלים חזל, בשומעו את רינתם בצר להם? מה זאת אומרת? מה, היה להם צרה והם שרו? צרה ורינה באותו פסוק? מה הולך פה? מה, בן אדם נמצא בצרה והוא שר והוא מרנן והוא שמח? הרי צריך להיות, וירא בצר להם בשומעו את צעקתם. הם צועקים, מתפללים. מה, הם שרים בצרה? מי שר בצרה? למה כתוב רינתן? מלשון רינה וזמרה. אלא שהביאור על פי דברי חז"ל במדרש. כתוב על מרים הנביאה. ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון, את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. שואלים רבותינו, מה זה תופים? מה זה תוף? מאיפה היה להם את כל הציוד הזה? הם יצאו ממצרים. מאיפה יש להם תופים? מאיפה יש להם גיטרות לשמוח? מאיפה הביאו את זה? עונה המדרש, אותם נשים צדקניות היו. והם היו בטוחות באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יעשה להם ניסים, נפלאות, ישועות. לכן מה הם יצאו ממצרים? עם תופים. כדי שיגיע הזמן, הם יוכלו לשיר לקדוש ברוך הוא בתופים ובמחולות. וזה מה שכתוב, וירא בצר להם בשומעו את רינתם. רואה הקדוש ברוך הוא את בני ישראל, שהם נמצאים בתוך הצרה, והם רואים את הים מקדימה, והמצרים מאחורה, והם שרים, והם מתופפים בתופים ורוקדים במחולות. וכל זה בזכות מה? בזכות האמונה שהייתה להם, שבוודאי בורא עולם יציל אותנו. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, בניי מזמרים ושרים לי בגלל שהם בוטחים בי, שאני מושיע אותם מהצרה, איך יכול להיות שאני אעזוב אותם? אני חייב לעזור להם. עכשיו אני אושיע אותם. לכן אמרו חז"ל, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. זאת אומרת שהשמחה של עם ישראל התחילה כבר כשהם היו בצרה, ואז הם כבר התחילו לשמוח. למה? כי הם היו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יושיע אותם. כי הכלי ביטחון הכי גדול זה להיות בשמחה. זה הכלי ביטחון הכי גדול של עם ישראל נגד המן הרשע. לכן, דרך אגב, איך המן הרשע נפל? איך הוא נפל? כתוב שהוא בא למשתה של אסתר, ושם כתוב שהוא בא, הוא נכנס מנופח כולו. היה מבסוט כולו, ראתה אותו אסתר, אמרה אפילו גוי בשמחה, זה לא טוב. אי אפשר להתעסק עם בן אדם שהוא נמצא בשמחה, הוא יכול לגבור גם על יהודי. לכן כששאל אותה אחשוורוש, אמר לה, מה את רוצה אסתר? אמרה לו, אני רוצה גם מחר סעודה. למה? עכשיו היא עושה סעודה. אבל היא ראתה את המן על הגובה, אם הוא בשמחה זה צרות. יום לאחר מכן בא לסעודה המן, איך הוא בא?
עבל וחפוי ראש. למה? הבת שלו זרקה עליו את כל השופכין, את כל הביוב היא זרקה לו על הראש. אז הוא נכנס גם מסריח וגם עבל וחפוי ראש. אומרת אסתר המלכה, עכשיו אני אפיל אותו. ואז ששואל אותה, מה לך אסתר, מה את רוצה? אומרת לו, איש צר ואויב, המן הרע. זהו גם רע עליו. למה הוא נפל? כי הוא היה בעצבות. אם הוא היה בשמחה, גם אסתר לא הייתה מצליחה להפיל אותו. לכן יהודי צריך להיות כל הזמן בשמחה, כל הזמן בשמחה. יהודי גם בתוך צרה הוא צריך לשיר. ובורא עולם כשרואה אותו שהוא שר, ואומר מה, הוא נמצא בצרה והוא שר, אני אושיע אותו. זה מרמז דוד המלך בספר תהילים. מזמור שיר חנוכת הבית. מזמור שיר חנוכת הבית, ראשי תיבות, שמחה. בזכות השמחה, בעזרת השם אנחנו נבשע ונגאל, ואנחנו בעזרת השם נראה גם בחנוכת בית המקדש השלישי. לכן רבותיי, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. אוי ואבוי, אם יהודי לא היה שמח עד עכשיו. הוא חייב תמיד להיות בשמחה. ובחודש אדר, להרבות את הטורים של השמחה.